עמי! עמי! ומה? עמי! עמי, תענה לאמא! אתה לא עונה! עמי, אתה לא עונה לי עכשיו, אני הולכת הביתה! אתה לא עונה! עמי, מספיק עם הקונצים, תענה לאמא! אני הולכת הביתה, נשבעת לך, אני הולכת הביתה! אני הולכת הביתה! מה קורה, אמא? אני לא שומעת, יש פה חלון! איזה מטומטמת. אמא, תרימי את שלה. יש פה חלון, אז אני לא שומעת מה שאתה אומר בגלל החלון! תרימי את הטלפון. אני לא שומעת! יש פה חלון! אין לי מושג מה לעשות. תרימי את שלה! אני לא שומעת! יש פה חלון! תרימי את הטלפון! יש פה חלון! אין מישהו שמסביר בצד השני? היא לא יודעת! יש פה חלון! אמא, קחי את שלה! אני לא שומעת! תרימי את זה! תרימי את זה! מישהו שם פה חלון! אני לא שומעת! את מזהה את האינסטרומנט הזה פה? תרימי את שלה! יש פה חלון! די, נו, תרימי את הטלפון! יש פה חלון! אני בהלם, אני לא מאמין, מה אני... תרימי את הטלפון! יש פה חלון! אני לא שומעת! תרימי את שלה! יש פה חלון! נו, מה? את גומרת את כל הביקור! תרימי את הטלפון! שמישהו יפתח את החלון! אני לא שומעת! אני לוקח בראש שנייה, תרימי את זה! אתה לא יכול, יש פה חלון! אז אני לא שומעת מה שאתה אומר! תרדי למטה! תרדי למטה! יש פה חלון! די, נו, תרדי למטה! מה זה פה? אני לא שומעת! מה זה פה? מה זה פה? חלון? מה זה? מה זה? לקחת את זה? כן! הלו! מי זה? הלו! זה עמי! גם לבן שלי קוראים! אמא, די, תענה! כפרה עליך! כל פעם אותו סיפור. מה נשמע כפרה? בסדר, עדיף להיות בבידוד, מה אני אגיד לך? איך בכלא? את יודעת איך זה. כן, אני נזכרת. עמי, הבית ריק בלעדיך. אפילו סנופי כל היום רץ בבית כמו מטורף, משתין על המיטה שלך, על הנעליים, על הגרביים. אמא, יש לך אח מטומטם. תאמין לי, אני לא ראיתי דבר כזה בחיים. אבל עליו יפה זה דוד. תגידי, מה שלום ליזי הקטנה שלי? עדיין זוחלת ככה בלול? היא כבר בי"ב. אבל עדיין זוחלת הפוסטמה. אני מקווה שאת לא מספרת לה שאני פה. לא, חס וחלילה. שאלה אותי איפה אבא, אמרתי לה, אבא בארצות הברית, טס. מה, מספרת לה שאני עושה בארצות הברית? בכלא. לא חשדה. לא חשדה? לא, אתה יודע איך אני משקרת. זה יופי. לי בא לי לנתק לה. אתה לא יכול, אני התקשרתי. מה יש לה? מה אמרתי? אני בוכה אולי. מה קרה? דוד יעקב בבית חולים. מה קרה לו? עקץ אותו כלב. עומד למות. למה אתה לא בא לבקר אותו? אני אבוא מחר. אני אראה אם אין לי חוגים או משהו. אני אפנה את הלו"ז. רק תודיע. כן, כי זה לפעמים לא מסתדר. יש לוזי. מה שלום אבא? הכל בסדר איתו? לא! לא ידעתי שהחוט כזה ארוך. זה על חוטי, כזה. עמי, יש משהו שאני מסתירה ממך כבר הרבה מאוד זמן. אני יודע, אמא, איפה הקלמר שלי? זה כבר לא מצחיק אותי. לא, איזה קלמר? זה עם הפסים. לא. ביקש לי אבא. עמי. אבא זה לא אביך אמיתי. לעזאזל אמא, ידעתי. איך ידעת? תמיד היה לי מוזר שאבא קטן ממני בשנתיים. באמת מוזר. טוב, יאללה, אמא, צריך לסיים. יאללה. היה לנו שעה, ואז נתקצר. יאללה, ביי, ממה. מומו. תשאיר לי שיר. תשאיר לי שיר. איזה שיר? שהייתי שרה לך שהיית קטן. את נורמלית, אל תדברי את זה. תשאיר לי עכשיו אם לא נעשה לך בושות. לא, עד עכשיו היית שלט פרסומת נהדר. כל החבר'ה מדברים עליי. תשאיר לי שיר! בושות! תשאיר עכשיו. מי אוהב את אמא? אני, אמא כל כך יפה ויפהפייה, אמא כוסי. בדיוק. טוב, יאללה, סלמת, תמסרי דש לסבא וסבתא? לא! אל תמסרי להם דש, זה לא קריטי באמת. אל תגידי לי שסבא וסבתא. סבא וסבתא מתו. לא? כן. איך? סבתא מתה מוות עריסה. נפלה עליה עריסה של ליזי, גמרה אותה. רגע, וסבא איך מת? אתה יודע, סבא היה חולה פרקינסון. רועד כל הזמן. ירד למכולת לקנות משהו, בא
אלף שודד, אמר לו, אל תזוז.